ידוע שאנחנו מתקרבים לחג החנוכה, והרבה זמרים למילה חנוכה. אחד מהם זה חינוך לגאולה האחרונה. הרבה דמיון בין הגאולה האחרונה והגאולה של חנוכה. חנוכה, המאבק היה בארץ, האויבים בארץ, ויחד עם זה גם מאבק רוחני כנגד התורה, בדיוק מה שקורה היום, מאבק בפנים. יש לנו את הפלסטינאים, יש לנו בפנים את האויבים, ויש לנו את המאבק הרוחני כנגד השבת, בדיוק מה שאז היה, כנגד השבת וכנגד התורה. אם כן, טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית. אם רואים פה, ממש לברור, אפשר לראות פעם אחת בתורה את ההופעה מעניינת של חנוכה. רואים פה את חנוכה תשע"ח, פעם אחת הופיע חנוכה תשע"ח, מופיע גם כסלו, מאוד מעניין. גאולה והגבלה, כמובן גאולה שתולה בתורה, שמירת התורה כמו שעת. מעניין שמופיע פה משיח בדילוג מקביל לחנוכה תשע"ח, שמן, כמובן זה היסוד של חנוכה. ומאוד מעניין שמופיע פה גם משיח השם אלוקיכם עם בן יוסף. ידוע כתוב שמשיח בן יוסף הייתה בו גם הבחינה של מתיתיהו, כך כתוב בספרים, שמתיתיהו בחנוכה היה לו את הבחינה של בן יוסף. ממש נרמז על הדמיון בגאולה, אבל הכי חשוב כמובן, כי זכות צריך תשובה, כמו שאז ישראל עשו תשובה, שפורים עשו תשובה, ואז זכו לגאולה השלמה, וההבטחה הבטיחה השם אלוקים אל הארץ, כמובן, והכל על ידי משיח. יש פה את משיח השם אלוקיכם, פה את משיח, ונרמז כנראה למשיח בן יוסף בן דוד, ומופיע פה דוד בן ישי. כן, טבלה מעניינת וחשובה משמעותית לחג החנוכה.